טוב, אז נראה לי שאנחנו נתחיל, רגע אני אנמיך את המוזיקה עוד קצת אפילו. או, או. אז נראה לי שאנחנו נתחיל, אז שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד, לעוד ערב של ילדים שואלים ומומחים עונים. ושלום גם לאופיר שהצטרפה אלינו עכשיו. ואנחנו מתחילים כשיש לנו היום שני מומחים איתנו, גברת דנה לין ברנט, המהנדסת לוויינים שלנו. היי דנה, מה נשמע? היי, מה שלומכם? מצוין. ואדון מידד פריאנטה, איש הנדסת החלל ובכלל. שניהם נמצאים איתנו מהפרק הראשון, ואנחנו נמשיך ונענה על כל השאלות שלכם. אנחנו נעשה היום 3/4 שעה, כמו בפרקים הקודמים, 3/4 שעה של לענות על שאלות ששלחתם לנו דרך הטופס, ואז אנחנו ברבע שעה האחרונה נפתח את השידור פה, וניתן לכם לעלות עם שאלות משלכם, ונראה לי שאנחנו נתחיל. אז בואו נראה מהשאלות ששלחתם לנו, מה הייתה השאלה הראשונה. והשאלה הראשונה שלנו הייתה, מה זה לעזאזל חור תולעת? ומי שיעזור לנו, הנה אורי, שלום אוריקי, מה נשמע? יופי, המתוק הזה עם החולצה האדומה זה הבן שלי. אילון ואורי, תהנו ותשאלו שאלות בהמשך אם יהיו לכם. אז השאלה הראשונה, מה זה חור תולעת? ודנה תעזור לנו להבין את הדבר המטורלל הזה, דנה. שלום לכולם. אז מי שאוהב סרטים של מדע בדיוני או מסע בין כוכבים, תמיד יש אפשרות שמנצלים חור תולעת בעצם לקצר מרחקים נורא גדולים ביקום. זה מאוד דומה למחשבה שהם מניחים שאפשר אולי את כל החלל, אם היינו יכולים בעצם לקבץ או לעוות אותו בצורה מצוינת, כדי שנוכל ליצור קיצור דרך ממקום אחד לשני ולעשות כביש מהיר, מה שנקרא חור בחלל זמן כולו, ולנצל אותו לעבור ממקום למקום. זה הבסיס בתיאוריה של החור תולעת, אבל זה רק תיאוריה. עוד לא הוכחנו או אפילו מצאנו חור כזה אף פעם. אני בגינה יש לי חור עם אתה תולעים. נסעת, נכון? אני, רק תכף, בעצם אני לא רוצה לגלות לכם, אני אחר כך אקפוץ לאלפא סנטאורי, אז פשוט בקטנה. אבל את אומרת, מה שזה יאפשר לנו יום אחד, אולי, אם נצליח להבין איך הדבר הזה עובד, זה להגיע ממקום אחד ביקום למקום אחר רחוק ביקום. נכון, אם במקום שניסע ויקח לנו המון זמן ונצטרך לבנות חלליות שאנחנו שורדים בהם אלפי שנים, אז אולי פעם אחת נצליח למצוא איזה דרך שנוכל לעוות את כל החלל כך שבצורה כזאת נוכל לקפוץ מהר ממקום למקום. אז כמו שיש לנו בלון, ואנחנו יכולים לפעמים להקם את הבלון כך שאנחנו עושים כאילו שיש בו חור, אבל לא ממש, זה רק הצלחנו לעוות אותו בצורה שאפשר להעביר דרכו איזה משהו לפני שהוא מתפוצץ, אז זה אותו דבר. אז בסדר. אפשר גם להעביר תולעים בחור הזה? תשמע, יש תולעים, יש דובוני מים ששורדים בחלל, אז אולי יש גם תולעים כאלה ששורדים בחלל. אוקיי. אז אתם תספרו לנו אם הצלחתם אי פעם לעבור בחור תולעת, זה נשמע לי מעניין. תודה רבה דנה. דרך אגב, השאלה הזאת הגיעה משקד יצחקי, אני לא יודע אם שקד נמצא פה היום, אבל אם כן, אז אהלן. השאלה הבאה הגיעה משקד קידר. אם נכנסים, היו כאן שתי שאלות, גם מה זה חור שחור, על זה דיברנו כבר, לדעתי שני מפגשים קודמים, וגם אם נכנסים לחור שחור, אז אם אפשר לצאת ממנו, לברוח ממנו. אז אני אנסה אתם יודעים מה? יש לי רעיון. אורי, אתה רוצה לענות על האם אפשר להתחמק מחור שחור? לא? כן? כן, אנחנו פשוט היינו על מיוט ולא שמנו לב. אוקיי, אז השאלה היא, האם אפשר להתחמק מחור שחור? מה אתה אומר? לא, הוא שואב אותנו ממרחק די גדול. כן, אז... ודבר לא יכול להתנגד מכוח המשיכה שלו.
אתה צודק. אז בוא, אורית, תודה רבה רבה רבה. אז בוא נסביר טיפה. דיברנו בפעמים הקודמות על זה שחור שחור זה בעצם כוכב, היה פעם כוכב גדול, לאט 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 הכוכב הזה הלך והצטמק מבחינת הגודל שלו, אבל מבחינת המסה, מבחינת כוח המשיכה שלו, יש לו כוח משיכה אדיר, ממש ממש חזק, ואז הוא פשוט משפיע על כל מה שמסביבו, כולל על אור. עם אור, גם האור של עצמו, וגם אור של כוכבים אחרים, אם אור מתקרב אליו, אור נבלע בתוכו. אז תחשבו שחור שחור זה בעצם כוכב שלא מצליח להאיר החוצה, האור שלו לא יוצא החוצה. הוא נבלע פנימה בגלל כוח המשיכה האדיר שלו, ואי אפשר לברוח ממנו. כל דבר שמתקרב אליו מתחיל לאט לאט להישאב אליו בגלל כוח המשיכה האדיר שלו. יש אפילו אפקט שנקרא אפקט הספגטיזציה, מהמילה ספגטי. אומר, אם אתה מתקרב לחור שחור, אתה מתחיל להימתח ולהימתח ולהימתח, עד שאתה נהיה ארוך מאוד מאוד כמו ספגטי, ואתה נבלע פנימה לתוך החור שחור. למזלנו, אל תדאגו, אף אחד מאיתנו לא ייבלע לתוך חור שחור, הכל בסדר, אבל לשאלתו או שאלתה של שקד, אי אפשר לצאת מחור שחור. מישהו מהמומחים פה רוצה להוסיף לזה? כן, אני אשמח. בגדול זה נכון, אבל לאחרונה פיזיקאים גילו שכן יש דברים שנפלטים מחורים שחורים, בעיקר פלזמה ואנטי חומר. יש חורים שחורים שכשמסתכלים עליהם מרחוק רואים פליטה של חלקיקים שנקראים פוזיטרונים, שזה כמו אלקטרונים אבל יש להם מטען חיובי, ויש היום כל מיני מודלים מתמטיים שמנסים להסביר איך כזה דבר יכול לקרות. יש היום כל מיני מחשבי על שמנסים לפתור משוואות שמראות את זה. אנחנו עוד לא יודעים איך זה קורה, אבל אנחנו יודעים להגיד שכן יש חורים שחורים שמתוכם נפלטים חומרים שיש להם מסה. אנחנו עוד לא יודעים להסביר את זה. כל הקונספט הזה של מה קורה שם הוא קצת קשה לנו לתפוס, וזה חלק מהנפלאות של המדע, שכשאנחנו מגלים תגלית חדשה שלא מתאימה למה שלמדנו, אז אנחנו צריכים לשנות את הידע שלנו ולמצוא דרכים חדשות להסביר את היקום, ואנחנו כל הזמן לומדים, כל הזמן. תודה על התוספת הנפלאה הזו, ואם כבר הוספת, אז בוא תענה לנו על השאלה הבאה. השאלה הבאה הגיעה אלינו מנועם, נועם פת או פט. האם אפשר לחיות חיים שלמים בחלל? מידד, אפשרי? שאלה מעולה, ואני אנסה לענות תוך שימוש בהיגיון. מכירים חיות שחיות בים, ניקח דגים למשל, דגים שחיים במים מלוחים ודגים שחיים במים מתוקים, דגים שחיים באגמים ודגים שחיים בים. אם תנסו לקחת דג שחי בים ותשימו אותו במים מתוקים, או דג שחי במים מתוקים ותשימו אותו בים, הם לא יחזיקו מעמד. למה? לא ניכנס יותר מדי לפרטים הביולוגיים, אבל לכל יצור חי, דרך האבולוציה, יש תהליך של התאמה לסביבה. אנחנו כבני אדם, יש לנו התאמה מאוד טובה לסביבה שלנו. לחץ האוויר על הגוף שלנו, שאנחנו לא מרגישים אותו ביום יום, אבל הוא כל הזמן שם. הגרביטציה, כל הזמן שם. הגוף שלנו מרגיש וחש ומשתמש בזה, למעלה, למטה. זרימה בתוך הגוף, הדרך שבה הדם שלנו זורם בגוף, הפיזור של הנוזלים בגוף, אפילו הזרימה החשמלית בעצבים שלנו בתוך הגוף, הכל מותאם לסביבה שבה אנחנו נמצאים היום על פני כדור הארץ מתחת לאטמוספירה. אנחנו יודעים היום בוודאות שמי ששוהה בחלל הרבה זמן סובל כל מיני שינויים פיזיולוגיים בגוף, בין אם זה בירידה של מסת שריר,
בין אם זה בשינוי ריכוז נוזלים בגוף, אפילו כל מיני תופעות של הפרעות ראייה כתוצאה מקרינה שיש בחלל, שאנחנו מוגנים בתוך כדור הארץ, בכדור הארץ מתחת לאטמוספירה אנחנו מוגנים ובחלל לא, והיא עוברת דרך קירות ודרך מסכות. אז התשובה שלי היא שנראה לי שנכון להיום בני אדם לא יכולים לחיות חיים שלמים בחלל, אבל אנחנו עושים הכל כדי לייצר סביבה שמדמה את התנאים על פני כדור הארץ. למשל, כשמדברים על מלון בחלל, ודרך אגב זה לא כזה מדע בדיוני וזה גם לא כזה רחוק, אנחנו מדברים אולי ב-2030 כבר יהיה המלון הראשון בחלל, מדברים על לייצר כוח כבידה מלאכותי כדי שאנשים יוכלו להמשיך לתפקד בחלל כאילו הם נמצאים על פני כדור הארץ. אנחנו נגיע לשם, אנחנו נדע לחיות בחלל מתישהו, אבל נכון לעכשיו זה דורש המון מאמץ והסתגלות, ויש עוד מלא מחקר בנושא, אז רופאים, ביולוגים, תזונאים, כל מי שרוצה לעסוק בתחום, ילדים, אתם העתיד של האנושות בחלל, אז תתחילו היום. כל הכבוד, תודה רבה מידד, ואני מסכים, כולכם פה, ילדודס צעירים, יום אחד תהיו מדענים גדולים, ותוכלו לקחת אותנו הרחק אל החלל, וגם נלמד איך לחיות שם. כרגע אנחנו עדיין יודעים לצאת אל החלל, ובדרך כלל לחזור, והשאלה הבאה שקיבלנו בדיוק על הנושא הזה, הגיעה מיונתן הומינר, או הומינר, ויונתן שואל, שחללית, בוא נקרא את כל השאלה שלו, בוא נראה. רגע, אני אזיז את זה מפה. אתה יודע מה, מידד, אתה עונה על זה עוד פעם, אז בוא אתה תקרא את השאלה שלו. אוקיי, כאשר חללית חוזרת לכדור הארץ, רוצים להימנע מגישה בזווית שטוחה מדי שתגרום לחללית לחזור לחלל. רציתי לשאול מה הבעיה בזה. אם החללית נוגעת באטמוספירה, מאטה ומתחממת קצת, ואחר כך חוזרת להתקרב בחלל, אולי הרווחנו שיטה שתאשר לבנות חלליות עם מגיני חום קטנים יותר, ואולי אפילו אפשר לחזור על התמרון הזה כמה וכמה פעמים. שאלה מצוינת. דרך אגב, אתם יודעים מה ההבדל בין שאלה טובה לשאלה מצוינת? שאלה טובה זה כשאני יודע את התשובה, שאלה מצוינת זה אני יודע את התשובה וגם יש לי שקף. אז אייל עזר פה, וזאת שאלה מצוינת. אתה יכול להריץ את הסרטון שמראה מה קורה כשמקפיצים אבן? אני בטוח שרובכם ראיתם את זה כשמקפיצים אבן על מים, פק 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 קופצת לה. אוקיי, אז למה האבן לא שוקעת מיד? משתי סיבות. אחת, שטח הפנים שלה, ושתיים, המהירות האופקית. אם תזרקו את האבן לאט מדי, היא פשוט תצלול לתוך המים. כשחללית חוזרת לתוך האטמוספירה, ואנחנו מדברים על המעבורות בעיקר, שחזרו ככלי טייס עם כנפיים, היא במהירות מאוד גבוהה, מהירות של סדר גודל 27-28 אלף קילומטר לשעה, ובמהירות הזאת, אם זווית הכניסה היא שטוחה מדי, האטמוספירה אפילו שהיא דלילה, היא עדיין מאוד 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 משפיעה, יש שם מולקולות של אוויר, ומה שקורה זה שהחללית תפגע ותקפוץ. למה אנחנו לא רוצים שזה יקרה? כי כשאנחנו רוצים שחללית תחזור לכדור הארץ, אנחנו מתכננים את המסלול שלה, אנחנו מתכננים את הזמן, את המקום ואת הנתיב שבו היא חודרת דרך האטמוספירה, וכתוצאה מהחיכוך באטמוספירה היא מתחממת, ואנחנו יודעים לפתור את זה, כי יש לנו מגיני חום, ואז כשהיא יוצאת מהאטמוספירה, זה קורה במקום כזה שמתאים בדיוק לנחיתה. יש לנו משאבים סופיים, שזה הדלק שיש בחללית, או היכולת שלה לתמרן, ולכן אנחנו צריכים למצוא איזשהו סוג של פשרה. בכלל הנדסה, שתדעו לכם, זה פשרה. זה מה אנחנו רוצים לעשות, מה האילוצים הקיימים, ואיך אנחנו מוצאים את הנתיב שמאפשר לנו לעשות הכי טוב שאפשר, בהתחשב בנסיבות. אז אי אפשר
למרות שזו הצעה מאוד מעניינת, אי אפשר להשתמש בשיטה הזאת של להקפיץ את החללית וכל פעם שהיא תתחמם קצת, תתחמם קצת, כי זה פשוט יעלה את המהירות שלה, וכל פעם כזאת תרחיק אותה מהמסלול של הנחיתה, וזה לא משהו שאנחנו יכולים לעשות. אין ברירה אלא למצוא את הזווית המתאימה, לא חדה מדי, לא כהה מדי, זווית שתאפשר חדירה דרך שכבת האטמוספירה בטמפרטורה שמגיני החום שלנו יודעים לעמוד בה, 1600-1700 מעלות. תזכרו את המספר הזה, כי אחר כך אנחנו נדבר על שאלה אחרת שקשורה לנושא. ועדיין לשמור על האנשים שנמצאים בה חיים ושלמים. זאת הסיבה שאין לנו ברירה אחרת וחייבים לעשות את זה בפעם אחת. אם זה קורה יותר מפעם אחת והזווית שטוחה מדי, יש סכנה שהחללית לא יהיה לה מספיק דלק ולא תהיה לה יכולת לחזור לנקודה שבה היא אמורה לנחות, ולצערנו אי אפשר לנחות ככה סתם בשדה, צריך לנחות במסלול, במקום מסוים, בשעה מסוימת, בתאריך מסוים. יש גם מזג אוויר על כדור הארץ שצריך לקחת בחשבון. אז אני מקווה שזה מסכם את הכל. רעיון טוב, צריך למצוא דרך אחרת. בינתיים אנחנו סומכים על מגיני החום שיש לנו. אחלה, תודה רבה רבה. אני הייתי מת לטוס בכזו חללית, אבל כבר אין יותר, יש יותר. האמת, יש עוד כמה כאלה, אבל עולה הרבה מאוד כסף לטוס בהם. אולי יום אחד אורי ייקח אותי לטיסה כזאת. עוד מעט, רק אתה יודע, יהיה יותר זול. זה גם נכון, גם המחירים הולכים ויורדים, וגם אני צופה שהילד שלי יהיה עשיר ויקח את אבא שלו הזקן לטיול בחלל. הזכרת ממש לקראת סוף התשובה שלך את מזג האוויר, וזה מוביל אותנו לשאלה הבאה שקיבלנו, שאלה שקיבלנו מיונתן טוביאן, והשאלה היא, האם מזג האוויר בכדור הארץ מושפע מהחלל? ועל השאלה הזאת תענה לנו המומחית שלנו, דנה. אז קודם כל זו שאלה מאוד מעניינת, כי תמיד אנחנו חושבים על חלל בתור משהו שהוא ריק, ואין בו אוויר ואין בו שום דבר, אז איך בכלל יש לו מזג אוויר? ומסתבר שגם לחלל יש מזג אוויר, ואפילו יש חזאים ותחזיות ויש שם סופות, כי אנחנו מסתכלים על כל מיני חלקיקים שמגיעים מהשמש, ולשמש יש עונות, כמו שיש לנו בכדור הארץ. יש לה תקופות שהיא יותר שקטה, ויש לה תקופות שהיא יותר סוערת, ואתם רואים פה את השמש, לפעמים יש לה תקופות שהיא שולחת כאלה סופות של פלזמה, שהן יכולות להיות אפילו יותר גדולות מכל כדור הארץ, ובעצם מה שהיא שולחת, היא שולחת חומר, או כל מיני חלקיקים שיוצאים החוצה מכיוון השמש ולכל מיני כיוונים, חלקם כשהם בכיוון כדור הארץ נקלטים בשדה המגנטי של כדור הארץ, ומתחילים להגיב עם האטמוספירה שלנו. באטמוספירה שלנו יש כל מיני חלקיקים שיש להם מטען חשמלי, וכשיש תגובות לפעמים אנחנו רואים את זה גם כמה שנקרא זוהר צפוני, זוהר דרומי. זה משפיע לנו על זה שהאטמוספירה נעשית עם יותר חלקיקים, יותר דחוסה, יש יותר רכיבים, ואז חלליות ולוויינים מרגישים את זה כמו משהו שמושך אותם, פוגע, מוריד להם אנרגיה, והם יורדים כלפי מטה. יש גם השפעות על רכיבים חשמליים, שבעצם יכולים להיפגע מהסופות האלה ולהתקלקל. היו לוויינים ליד מאדים שסופה פגעה בהם והם הפסיקו לעבוד, למשל. וגם מכיוון שזו תקופה שבאה והולכת, שתדעו שגם עכשיו יש לשמש תקופה כזאת של סופות, והיא שולחת, הייתה רק בשבוע האחרון, סופה מאוד גדולה שחלקיקים ממנה הגיעו לכדור הארץ, והשפיעו בזוהר הצפוני. וגם יש עוד תופעה שלא כולם מכירים, תעשה לשקף הבא, שחשבתי שיהיה זה, יש את מה שאנחנו מכירים כזוהר צפוני ודרומי, שזה יש כל מיני אורות באטמוספירה שהן יותר בצבעים שונים, ויש גם תופעה של כמו פס בוהק כזה, שקוראים לו סטיב. עכשיו סטיב, בהתחלה נתנו לו את השם סטיב, ואחר כך המציאו לו ראשי תיבות של מה שזה אומר, אבל כן, זו תופעה שקורית מהר מאוד, היא
בוזקת ונעלמת תוך כמה דקות, והיא תופעה שגם נראית הרבה יותר דרומית מהאזורים שבדרך כלל יש זוהר צפוני ודרומי. רק אתמול ראו סטיב בכל מקרה מדינות שהם בדרך כלל לא רואים בהם זוהר צפוני ודרומי, כי זה גם תלוי בחוזק של הסופה, אז תלוי כשנצא לטייל ברחבי העולם, אולי גם נצליח לראות גם את הפסים האלה ולא רק את הדברים האחרים. תודה רבה, אני מת לראות זוהר צפוני. אני רוצה להגיד שלגבי השאלה הזאת, האם מזג האוויר בכדור הארץ מושפע מהחלל, אז אני חושב גם על תשובה נוספת, קצת שונה מהתשובה שלך, והיא, כדור הארץ הרי נמצא בחלל, וכדור הארץ מסתובב סביב השמש, וכדור הארץ נוטה על הציר שלו, הוא לא מסתובב, איפה המצלמה שלי? הציר של כדור הארץ לא עומד ככה ישר, הוא נוטה ב-23 מעלות, והנטייה הזאת היא ב-23 מעלות, והמיקום שלו סביב השמש משפיעים על עונות השנה שלנו. זאת אומרת, שכדור הארץ, המזג האוויר בו מושפע גם עצם הימצאותו בחלל ואיך שהוא נמצא בחלל. אבל זהו, הפסקתי להתפלסף. רוב הדברים שדיברת עליהם קשורים בעצם פליטה של אנרגיה מהשמש, ומשפיעה על מזג האוויר בכדור הארץ, וזה מוביל אותנו לשאלה הבאה שלנו של שלב, ששאל או שאלה כמה מעלות צלזיוס יש בשמש. השמש זה דבר חם, אז הבאתי מהנדס מתוחכם, קוראים לו מידד, והוא יענה לנו. שתדעו לכם שמהנדסים אוהבים לדבר במספרים. אז מידד ידבר איתכם עכשיו במספרים. אני רק אציין שכשקוראים לי מהנדס אני נעלב, כי אני פיזיקאי. נכון, יש לי גם תואר בהנדסה, אבל אני אוהב מאוד פיזיקה. זה הפאשן שלי, וחלל ולוויינים והכל. מדעים בכלל. אז התשובה היא, האם אתם מתכוונים פני השמש או במרכז השמש? אז יש תשובות שונות. קודם כל, מה זה השמש? השמש זה כור אטומי ענק, כור היתוך ענק, שמשחרר אנרגיה כתוצאה מהיתוך גרעיני. מה זה היתוך גרעיני? זה ששני חומרים נדחסים בכוח כל כך אדיר שהם הופכים לחומר אחר. מימן הופך להליום, הליום הופך לפחמן, פחמן הופך לחמצן וכדומה. כתוצאה מהכוח הכבידה האדיר, כל הגזים האלה בתוך השמש נדחסים אחד לשני ונפלטת המון אנרגיה. אנחנו יודעים להגיד שהטמפרטורה עד פני השמש היא 5,500 מעלות. איך אנחנו יודעים? קודם כל, 5,500 מעלות, שתבינו, זה טמפרטורה כל כך חמה שאין שום חומר שאנחנו מכירים שיכול להישאר במצב שהוא לא גז. לא מוצקים, לא נוזלים, לא יכולים בטמפרטורה של 5,500 מעלות להיות בשום מצב צבירה אחר שהוא לא גז או פלזמה. איך אנחנו יודעים את זה? אז היה פיזיקאי בשם ויין, שהוא שם לב שיש קשר בין כמה גוף מסוים חם לבין הצבע שלו, של איך שאנחנו רואים אותו. יצא לכם ילדים לשים לב שלפעמים כשמשהו מאוד מאוד לוהט, מחברים תנור לחשמל או משהו כזה, אז פתאום הצבע שלו משתנה והוא נהיה כזה אדום כתום, ולפני זה הוא היה בכלל שחור או אפור. אז זה מה שוויין זיהה, והוא מצא קשר ישיר בין הצבע לבין הטמפרטורה, ויש מכשיר שנקרא ספקטרומטר, שהוא יודע לזהות את אורכי הגל שנפלטים, כלומר איזה צבעים אנחנו רואים. וכשמכוונים ספקטרומטר לשמש, מגלים שני דברים מעניינים. דבר ראשון, כמו שאמרתי, הטמפרטורה של פני השמש זה 5,500 מעלות. דבר שני, אורך הגל שמתאים ל-5,500 מעלות, כלומר הצבע, הוא לא צהוב, הוא לא כתום. מה, השמש לא צהובה? אה. אני בשוק. תכף נסביר למה. הוא ירוק בהיר. למה אנחנו רואים את השמש צהובה? או בגלל שיש באטמוספירה שלנו אטומים של חנקן,
וחמצן, ופחמן דו-חמצני, מולקולות של פחמן דו-חמצני ומולקולות של חמצן וחנקן, וכשהאור שמגיע מהשמש פוגע, יש פיזור, ובגלל זה השמיים נראים לנו בצבע תכלת, ובגלל זה השמש נראית לנו צהובה. למעשה, יש סברה שהסיבה שכל הצמחים על כדור הארץ הם בצבע ירוק, יש להם כלורופיל, זה בגלל שבאופן מקורי, אורך הגל הכי נפוץ של השמש זה אורך הגל של הצבע הירוק. מה הטמפרטורה בתוך השמש? שוב, חישובים של מה גודל השמש, מה הטמפרטורה בקצה, ובעזרת מחשבים עושים את החישובים האלה. 150 מיליון מעלות צלזיוס. אי אפשר לתאר את זה, אי אפשר לתאר את זה בכלל, אי אפשר לתאר את זה בכלל. ואחת הבדיחות הכי מצחיקות ששמעתי בהקשר הזה על, לא נציין כרגע מאיזה מדינה, אבל מנהיג של איזושהי מדינה שרצה לשלוח אסטרונאוטים לשמש, והמדענים של המדינה אמרו, אבל אדוני אי אפשר, הטמפרטורה היא כל כך גבוהה על פני השמש שאי אפשר אפילו להתקרב. אז הוא אמר, מה הבעיה? נשלח אותם בלילה. אני מכיר כמה מנהיגים גם במדינה שלנו שיכולים להגיד כזה דבר. בקיצור, אל תתקרבו לשמש, ועכשיו לא לצחוק, אף פעם אל תסתכלו באופן ישיר על השמש, זה מאוד מאוד מסוכן, זה פוגע בראייה. תודה רבה רבה מידד, אמרתי לכם שהוא יענה לכם במספרים, אבל איזה מספרים מטורפים, 150 מיליון, אם על... לפעמים כשאני מחמם שניצלים בתנור זה 200 מעלות. 150 מיליון? טוב, שאלה הבאה היא של, לא יודע של מי, כתוב לי כאן ג'ט מרכזי, לא נראה לי שמישהו נקרא ג'ט מרכזי, אבל השאלה הבאה היא, אם נוסעים רחוק מדי בחלל, אז האם אי אפשר לחזור? או האם אפשר לחזור? אז בשביל זה הבאתי לכם פה פיזיקאי מהנדס מטורף, קוראים לו מידד, והוא יסביר לכם האם אפשר או אי אפשר לחזור אם טסים רחוק מדי לחלל. אז התשובה היא כן, יש דבר כזה שנקרא רחוק מדי. לכל גוף שיש לו מסה, יש לו שדה גרביטציה, זה נקרא שדה ההשפעה של הגוף. כשנמצאים בתוך שדה הגרביטציה, אז מה שקורה זה כשאנחנו נופלים כל הזמן לכיוון מרכז השדה הזה, ואם יש לנו מספיק מהירות אז אנחנו נכנסים למסלול. כמו שלוויינים נכנסים למסלול סביב כדור הארץ, וכמו שהירח בעצם נמצא במסלול סביב כדור הארץ. מה זה אומר? זה אומר שאם אנחנו נתרחק מעבר לקצה שדה הגרביטציה, ששם כוח הגרביטציה הוא באמת אפס לגמרי, אז אנחנו לא נרגיש יותר את כוח המשיכה של הגוף הזה. גם לשמש יש שדה גרביטציה, ולכן יש פלנטות שמקיפות את השמש, ויש אפילו שביטים שיש להם מסלול מאוד מאוד אליפטי וארוך, והם חוזרים פעם בעשרות שנים למסלול הזה סביב השמש, אבל מי שנמצא או מה שנמצא רחוק יותר מעבר לשדה הזה לא מרגיש יותר את שדה הגרביטציה. היות ונכון להיום הדרך היחידה שבה אנחנו יכולים לנוע זה בעזרת איזושהי הנאה ובעזרת כמות מוגבלת של אנרגיה, וגם אי אפשר להשתמש באנרגיה סולארית כשמתרחקים מאוד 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 מהשמש, כי היא פשוט נחלשת. אז התשובה היא כן, יש מצב שבו אם אנחנו נתרחק מדי, אנחנו נצא מחוץ לשדה ההשפעה ולא נוכל לחזור. נכון להיום, עם האמצעים שיש לנו, לא נוכל לחזור. יש שתי חלליות שנקראות וויג'ר, ששיגרו ממש ממש מזמן, שאני הייתי ילד, בשנות ה-70 של המאה הקודמת, גם האלף הקודם. של האלף הקודם, תודה. עכשיו אני מרגיש עוד יותר זקן. והם שוגרו ככה שהם יחצו את כל מערכת השמש
ויצאו החוצה, מחוץ למערכת השמש, והם לא יחזרו. לא יחזרו לעולם. אנחנו ממש לא מזמן עדיין קיבלנו מהם אותות רדיו, שלקח להם הרבה מאוד שנים להגיע, אבל פעם הבאה שאתם מתכננים איזושהי נסיעה לחלל, תוודאו שאתם עושים מסלול כזה שיאפשר לכם לחזור. אחרת זה יהיה one way ticket. אבל אתה יודע, עדיין אפשר להניח כמו חללית רוזטה או זיריס, לנסוע רחוק רחוק רחוק, לבקר איזה אסטרואיד או שביט, אחרי הרבה מאוד שנים, ועדיין להיות במסלול שחוזר ונפגש עם כדור הארץ. נכון מאוד, דנה. ועדיין עשו רחוק רחוק. ומשתמשים בשדות הגרביטציה, ומתכננים את זה בתוך שדה ההשפעה, ושומרים מספיק דלק לנסיעה חזרה, אז אפשרי, בהחלט. טוב, אנחנו נדאג לפעם הבאה שאנחנו מתכננים את המסלול, שהוא יהיה כזה שאנחנו נחזור. מעולה. מצוין. אז אם כבר מדברים על לטוס רחוק רחוק לחלל, בדרך כלל עושים את זה בחללית, אז השאלה הבאה שלנו הגיעה מירדן בשן. ירדן בשן גם, אני מאוד מאוכזב, כי רוב הילדים ששלחו שאלות לא נמצאים פה איתנו היום, רציתי להעלות אותם, שישאלו שאלות. בכל מקרה, ירדן בשן שואל או שואלת, שימו לב כמה שאלות קיבלנו מילדים שאני לא יודע אם זה בן או בת, שזה מדהים, השמות היום הם כאלה שאין לדעת. אז ירדן בשן שואל או שואלת, איך בונים חללית שיכולה לטוס לחלל? ובשביל זה יש לנו אורח מכובד, הפתעה, אילון מאסק איתנו פה היום, אילון מאסק הישראלי, קוראים לו מידע פריאנט. הפתעה. ומידד יספר לנו איך אפשר לבנות חללית שיכולה לטוס לחלל. אוקיי, אז קודם כל, אתם יודעים, אנחנו משתמשים במילים חללית, לוויין, באנגלית קוראים לזה spacecraft. אנחנו מתכוונים למשהו שטס לחלל, או שחוזר או שלא חוזר. ואני אתחיל מזה שאני אספר לכם לפני קצת פחות מ10 שנים, אני בניתי לוויין ביחד עם תלמידי תיכון מהרצליה, ואנחנו בנינו את הלוויין בבית הספר עצמו, והוא שוגר לחלל ביוני 2014, והוא עבד כמעט 5 שנים רצוף, והוא עשה משימה מדליקה, וזה היה הפעם הראשונה ששוגר לוויין ישראלי קטן. כמה קטן? הוא שקל פחות מקילו, ואחר כך עוד היו הרבה לווייני תלמידים, קראו לו דרך אגב דוכיפת. אחר כך כשיהיו עוד פרויקטים אז שינו את השם שלו לדוכיפת 1, כי הוא היה הראשון מתוך סדרה. איך בונים חללית? בגדול לחללית או ללוויין יש, לא משנה מה הגודל שלהם, קטנים פחות מקילו או ענקיים ששוקלים עשרות טונות, יש אותם מערכות. יש מערכת חשמל שיש לה סוללות ופאנלים סולאריים, יש מערכת תקשורת שמאפשרת לצוות שנמצא על כדור הארץ לתקשר עם הלוויין או עם החללית, יש מערכת הנעה שמאפשרת לשנות מסלולים ולנוע ממקום למקום, יש מערכת בקרה טרמית ששומרת שלא יהיה חם מדי או קר מדי, כי יש הבדלי טמפרטורות מאוד גדולים בחלל, יש מבנה שהוא צריך לעמוד ברעידות ובעלמים של השיגור, ולכן חשוב מאוד איך מתכננים את המבנה, ויש מחשב שמנהל את כל התוכנות שרצות. בנוסף ל6 המערכות האלה שציינתי, בדרך כלל על לוויינים יש גם מטעד. מה זה מטעד? זה ראשי תיבות של מטען יהודי, זה הדבר שבשבילו בנו את הלוויין או את החללית, המשימה. לדוגמה, אם זה לוויין צילום, המטעד יהיה מצלמה. אם זה לוויין תקשורת, המטעד יהיה ציוד תקשורת. אם זה לוויין מחקר, אז המטעד יהיה כל מיני מכשירים לטובת המחקר. לפעמים זה יכול להיות שילוב של כמה דברים. חללית, בדרך כלל המטעד שלה זה בני אדם. זה היכולת שלה
לשאת צוות מאויש, או לפעמים המטעד זה אספקה, אם זה חללית שטסה לתחנת החלל הבינלאומית עם אספקה, אז אוכל, מים, צעצועים, כל מיני דברים שמביאים לאסטרונאוטים שנמצאים בתחנה. מה חשוב לדעת כשבונים חללית? צריך מאוד מאוד להתחשב בתנאי הסביבה. זאת אומרת, צריך לקחת בחשבון שהשיגור הוא נקודה במהלך המשימה שבה יש המון רעידות, המון עלמים, המון כוחות שמופעלים, וצריך לתכנן ככה שהמערכות לא יתפרקו כתוצאה מהלחץ והתנאי סביבה האלה. כמו שאמרתי, יש שינויי טמפרטורה מאוד גדולים, אז צריך לתכנן ככה שהציוד האלקטרוני לא יקפא או לא ירתח, ויש גם קרינה. הקרינה שנמצאת בחלל משפיעה מאוד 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 על ציוד אלקטרוני, משפיעה על שני דברים בעיקר, על זיכרונות, הזיכרון שיש לכל אחד מאיתנו בטלפון או במחשב, מאוד מושפע מקרינה, וזה יכול לשבש אותו עד כדי שאי אפשר יהיה להשתמש בו. והמעבד עצמו, המעבד עצמו, אם הוא לא מתוכנן לעבוד בסביבת חלל, הוא יחזיק מעט מאוד זמן, וכתוצאה מהקרינה הוא יפסיק לעבוד. יש היום, אילון, תתפלאו תסכם, לשמוע, אתה צריך לסכם, אילון, אתה חייב לסכם. אז זה בדיוק הסיכום. יש היום חנות שבה אפשר לקנות רכיבים של לוויינים באינטרנט. היא נקראת ה-CubeSat Shop, cubesatshop.com, תיכנסו, תראו שיש לכם אפשרות לבחור כל מיני מערכות, תקשורת, חשמל, מחשבים וכדומה, להזמין באינטרנט, לשלם בכרטיס אשראי, ואז להרכיב את הלוויין בבית ספר, בבית, איפה שאתם רוצים, אבל כמובן שאז צריך למצוא איך לשגר. אז זה לא rocket science, אפשר לעשות את זה, אפשר לבנות היום חלליות. It is rocket science. It is rocket science. הדרך הכי טובה ללמוד יותר זה לעשות קורסים אונליין. יש מלא קורסים אונליין שמלמדים איך לתכנן ואיך לבנות חלליות, ותמיד אתם יכולים לפגוש אותנו בלייב, באמיתי, לא בזום, ואנחנו יכולים לעבוד על זה ביחד. מידד, אתה יודע שביפן רוצים לבנות חללית שהיא עשויה מסוג של עץ? כן, כן, הם רוצים לעשות ניסוי. כדי שאחר כך היא תישרף באטמוספירה. כשהיא תגמור את התפקיד שלה, אז שהיא לא תישאר בתור זבל, אז רוצים לבנות ממשהו שאחר כך יערס ולא ישרוד הרבה זמן. ועכשיו הדבר הכי מרתק בתעשיית החלל זה קישור בין עולם תעשיית החלל לבין הדפסות תלת מימד, ומדברים על לבנות חלליות בחלל, להדפיס ממדפסות תלת מימד שיודעות להדפיס מתכות, חלליות ומבנים, ולהתחיל ממשהו קטן ואז לעשות את זה בחלל גדול ממש. כן, אבל המדפסת שלי בבית היא רק כזאת. זה רמז, אני העברתי תמונה, זה רמז. האם אפשר לראות את השמש מהזה? אז קודם כל, כמו שמידן, דיברנו על חללית, ואנחנו רואים פה את תחנת החלל הבינלאומית, שאגב, אתם יודעים שיש שתי תחנות חלל היום סביב כדור הארץ, אחת תחנת החלל הבינלאומית ואחת תחנת חלל סינית. ותחנת החלל הבינלאומית כבר נמצאת בחלל יותר מ-22 שנה, כבר 23, האמת, כשחושבים על זה. אז כן, אז אתם רואים, זו תמונה מהחלל ורואים את השמש. אז כן, את השמש אפשר לראות אפילו כנקודה זוהרת גם בפלוטו וגם במאדים, ואפשר לראות גם מטלסקופים ששמים בחלל את השמש, לא רק דרך האטמוספירה או פה בכדור הארץ, ואפשר לראות את זה לא רק באור שאנחנו, מה שנקרא, בתחום שאנחנו רואים בעיניים, מידע דיבר על כל מיני תחומי תדר, אפשר לראות השמש קורנת בהרבה אורכי גל, אפשר לראות כל מיני תדרים ולראות השמש ואת כל הדברים שהיא עושה. לפעמים היא נראית ככה כמו כוכב בוהק, כשלא רואים באטמוספירה אז גם אין לה את הנצנוץ או את כל זה, ואם מסתכלים יותר בקרוב היא נראית באמת כמו כדור אש גדול. אם תעביר לשקף הבא למשל,
זו תמונה מטלסקופ שנמצא בחלל, במרחק 150, כמה זה אל אחד? לא. 150 מיליון? לא, זה יותר. אז זה טלסקופ שכל הזמן מסתכל על השמש, וכמו שאמרנו קודם, אם הזכרנו שיש לשמש עונות במזג אוויר, הוא ככה עוזר לנו לחזות את מזג האוויר שבשמש. אז דוגמה. אז דניאלה, אפשר לראות את השמש בחללית, שתדעי לך את זה. תודה על השאלה של דניאלה, ותודה על התשובה של דנה. אנחנו מתקרבים לסוף השאלות שקיבלנו דרך האינטרנט. השאלה הזו, איך נוצרו כוכבי הלכת והשמש, הגיעה אלינו מעידו קוגן. אז תודה עידו על השאלה הנפלאה הזאת. האמת שזו שאלה מגניבה, כאילו, אוקיי, אנחנו פה על כדור הארץ, אבל איך כדור הארץ נוצר בכלל? אז פעם, לפני שנים רבות, מערכת השמש שלנו נוצרה לפני בערך 4.5 מיליארד שנים, אבל מה שאני מתאר עכשיו נכון גם למערכת השמש שלנו וגם למערכות שמש אחרות. הכל בחלל נוצר מגזים. בהתחלה יש עננים של גזים, כמו שאנחנו רואים פה בתמונה, והעננים האלה של הגזים מסתחררים ומסתובבים סביב עצמם בעצם. וככל שהם מסתחררים ומסתובבים סביב עצמם, הם יוצרים גוש יותר ויותר גדול של גזים. והגזים האלה, שוב, לאט לאט בגלל שהם מסתובבים סביב עצמם, והם מתקבצים בהתחלה מצורה של דיסקה, כמו דיסק, כמו צלחת מופפת, הם מייצרים בשלב מסוים כדור, כן? והכוח משיכה הזה מושך את הגזים האלה אחד אל השני, ויוצר צורה של כדור, וכשהחלקיקים, האטומים בתוך הכדור הזה, מתחילים להימשך למרכז, בגלל ששם יש, כוח המשיכה בעצם נמצא שם במרכז, רוב החלקיקים, רוב האטומים נמצאים שם, הם מתחילים, כמו שמידד הסביר מקודם, להתנגש אחד עם השני, ובשלב מסוים הם מתנגשים ומתחברים והופכים להיות גז אחר, וככה נוצרים כוכבים שפולטים החוצה הרבה אור וחום. כוכבים כאלה לאט לאט אחרי מיליוני שנים, גם אחרי מיליארדי שנים, לאט לאט מתים ומתפוצצים, ובהתפוצצויות האלה בעצם נפלטים הרבה מאוד חלקים לחלל, הרבה מאוד גזים ואטומים לחלל, שמתקבצים לאט לאט ועוד פעם מתחילים להתקבץ ולהפוך למשהו בצורה כדורית. ככל שיותר ויותר אטומים כאלה מתחברים ונוצרים אטומים חדשים, נוצרים לנו חלקים חדשים, גזים חדשים, ואחרי זה יסודות אחרים שהם גם לא גזים, כמו היסודות שמהם מורכב כדור הארץ. אז בעיקרון, מערכת שמש כזאת נוצרת בדרך כלל מכוכב, כמו השמש שלנו, ומכוכבי לכת שבעצם נוצרים סביבה ונקלעים בכוח משיכה שלה ומסתובבים סביבה. זו תשובה מאוד מאוד מופשטת לאיך נוצרת מערכת שמש. אנחנו לא נעמיק בזה עוד, כי אני רוצה שנספיק שאלה אחרונה ולפתוח את השאלות לקהל. אז השאלה האחרונה לדנה, מה זה לעזאזל אזור שטח 51, והאם יש שם חייזרים? וזה לא ליד רחובות, אני יודע. אז ארצות הברית, שהיא מדינה מאוד גדולה, מורכבת מהרבה ארצות בפנים, ויש שם אחת מהמדינות, נקראת נבדה, ויש שם, האמת היא, אם נוסעים מלאס וגאס צפונה, יש כביש שעובר ליד אזור שנקרא אזור 51, ושם תמיד כל מי שנוסע במדבר, יש שם המון דיווחים שטוענים שהם רואים אורות מוזרים וצלחות מעופפות והרבה דברים, ויש אנשים שטוענים שאם נוסעים הרבה זמן במדבר אפשר לדמיין הרבה דברים שרואים, אבל בעצם האזור הזה זה בסיס צבאי, שיש בו הרבה פיתוחים של חיל האוויר האמריקאי, עם כלי טייס שהם חדשים, ולכן לפעמים הכלי טייס האלה נראים בדיוק כמו אולי חלליות או דברים לא מוכרים, בעיקר כשיש אורות בלילה ומשהו שטס מעליך במהירות כשאתה נוסע בחושך לבד. אז יש אומנם טענה שבשנות ה-50 של המאה הקודמת או האלף הקודם,
ב-1950 שהייתה אולי חללית שהתרסקה ברוזוול מטקסס והביאו לאזור הזה את השרידי החללית, אבל זה אף אחד לא הוכיח כי זה יותר נראה כמו בלון של מזג אוויר חדשני ולא חללית. אז יש הרבה סיפורים שאולי יש שם חייזרים, אבל עוד לא הוכחה רשמית. וההנחה היא שפשוט אם אתם נוסעים שם לבד בחושך, אז נראה מה יקרה. אבל לא לעבור את המהירות המותרת, כי גם יש שם הרבה שוטרים שמחכים לכל מי שנוסע שם בחושך. אז לנסוע בזהירות ליד הבסיס. אני פעם הבאה שאני טס לארצות הברית, אני הולך לבקר במקום הזה. יש שם אולי 51 חייזרים, אני לא בטוח. זה חור בין חור. חברים, אנחנו הגענו לסוף של השאלות שהגיעו מהבית, והגענו לשלב שבו אתם יכולים לשאול שאלות. אז מה שאני הולך לעשות, זה לפתוח פה את ה... לא, יש לכם שאלות? תצביעו, אני אפתח לכם את המיקרופון ותוכלו לשאול את השאלות שלכם. אז יש פה מישהו שיש לו שאלה שהוא רוצה לשאול את המומחים? איתן בן 9 שאל משהו, או שאלה אם הוא רוצה לעלות ולשאול? איפה איתן בן 9? שהיא כבר... בוא נראה. מי שאל? איפה? הוא בצ'אט שאל, אבל השאלה אם הוא רוצה לעלות ולשאול. אוקסנה, את רוצה שנפתח לכם את המיקרופון ותוכלו לשאול? שלום. שלום. השאלה שלי, אם יש סופות בחלל ולמה זה גורם להם. כי זה מוזר, כי אין רוח בחלל ואיך נוצרות סופות. שאלה מצוינת. דנה, דיברת על זה מקודם, את רוצה להרחיב טיפה? כן, כי קודם כל נגיד שכמו שיש בכדור הארץ אטמוספירה ויש סופות, אז יש גם בכוכבים וירחים מקומות עם אטמוספירה שיש להם סופות, זאת אומרת במאדים יכול להיות סופת אבק שמכסה אפילו את כל כוכב הלכת או דברים כאלה, ואם אתה שואל על דברים שמגיעים מהשמש, אז מה שאנחנו כאילו קוראים לו סופה, אז יש בעצם התפרצות של פלזמה או חלקיקים שיוצאים מהשמש והם נפלטים מהשמש בכוח רב לכיוון מסוים, ואנחנו קוראים לזה סופה כי כשזה מגיע לאזור מסוים זה משפיע. אם זה מגיע לצדק זה יכול לגרום גם כן לזוהר צפוני וגם כשזה מגיע לכדור הארץ, אז זה לא ממש סופה ורוח כמו שיש לנו פה על כדור הארץ, אבל זה אוסף של חלקיקים שמגיע ומשפיע. אז אנחנו משווים את זה למשהו שאנחנו יודעים להתמודד איתו, ולכן קוראים לו סופה. יופי, תודה רבה רבה על השאלה הנפלאה. יש עוד מישהו בקהל שרוצה לשאול שאלות? אתם יכולים לנופף... כן, אילון, מה אתה רוצה לשאול? אנחנו לא שומעים אותך. רגע, הנה, עכשיו שומעים. איך אנחנו יודעים שקיים חור שחור? או, איזו שאלה איך גילינו נפלאה. שקיים חור שחור? אני ניסיתי להסביר לו שפשוט אני איך גילינו את זה על דף, ניסיתי להסביר לו שחור שחור זה בעצם משהו, לא התכוונתי לזה. מקום ריק בחלל, לא התכוונתי לזה. לא התכוונתי לזה, התכוונתי איך בני אדם גילו את זה, שזה חור שחור. אני רואה את מידד אומר לעצמו, אני רוצה לענות על זה, אז קדימה מידד. כן, שאלה מצוינת. איך גילינו שיש חור שחור? איך גילינו שזה חור שחור? על ידי תצפיות. על ידי תצפיות. למה אני מתכוון על ידי תצפיות? אנחנו כבר כמה מאות שנים המדענים יודעים לכתוב נוסחאות שמסבירות איך גופים נעים כשיש כוח כבידה. אנחנו יודעים שזה מסלולים בצורה של אליפסות, ואנחנו יודעים להגדיר שאם יש מסה מסוימת, אז המהירות תנועה מסביב תהיה כזאת. אנחנו יודעים את כל המשוואות של התנועה. ושמנו לב בתצפיות שיש כל מיני גופים שנעים בתנועה מעגלית, אבל אנחנו לא רואים מה זה השמש הזאת או המסה הזאת באמצע שסביבה הם מסתובבים. שאלנו את עצמנו, הם מסתובבים סביב משהו, יש שם משהו.
למה אנחנו לא רואים את זה? וניסינו לראות את זה בטלסקופים, ואחר כך הגדלנו את הטלסקופים יותר, ועדיין לא ראינו. ידענו שמסתובבים סביב משהו, ידענו בוודאות שיש שם משהו, אבל לא ראינו את זה. ואז כשאלברט איינשטיין ועוד פיזיקאים אחרים פיתחו את תורת היחסות, הגענו להבנה של מה לא הבנו קודם, ושיש מצב מסוים שבו כוח הכבידה הוא כל כך גדול שאפילו האור לא יכול לברוח, ולכן אנחנו לא רואים את הגוף, הוא קיים שם, זה לא באמת חור, זה בעצם כדור מאוד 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 דחוס, מאוד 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 כבד, שהוא עד כדי כך כבד שאפילו האור לא מצליח לברוח ממנו, ולכן כל מה שנמצא מסביב נע בתנועה כמו שאנחנו נעים סביב השמש. אנחנו לא יכולים לראות סביב מה הם נעים, אבל אנחנו יכולים להגיד בדיוק איפה הוא נמצא, וככה גילינו, אחרי שהתאמנו את המשוואות, כמו שאמרתי, כשאנחנו מגלים משהו חדש, אנחנו מתאימים את המשוואות, גילינו שבמרכז הגלקסיה שלנו, שביל החלב, יש חור שחור, ולמעשה כל הגלקסיה שלנו נעה סביב חור שחור מאוד מסיבי שנמצא במרכז הגלקסיה. אז התשובה לשאלה איך גילינו, עשינו תצפיות, ניסינו להסביר לעצמנו מה אנחנו רואים, כתבנו את המשוואות, וברגע שראינו שהמשוואות מסתדרות ואנחנו יכולים להסיק מזה מסקנות, התחלנו לחפש חורים שחורים במקומות אחרים ביקום, וראינו שאנחנו צודקים, שהתיאוריה שלנו נכונה. אז ככה גילינו שיש חורים שחורים. ולזכור, זה לא באמת חור, זה בדיוק הפוך מזה. זה משהו מאוד מאוד מסיבי, מאוד מאוד דחוס, שמושך את כל מה שנמצא סביבו בעוצמה כזאת, שאפילו אור לא יכול לברוח ממנו. תודה רבה אילון על השאלה הנפלאה. יש עוד שאלות? ילדים נפלאים מהקהל? רגע, שנייה, אורי, רק רגע, יש כאן את יובל שאני רואה רוצה לשאול. רק רגע, אורי. כן, רציתי לשאול כמה פעמים הכדור הארץ נכנס בשמש. לדעתי כמה מיליוני פעמים, אבל אפשר לבדוק מהר, אלא אם כן מישהו מכם יודע את התשובה בשלוף, אבל אפשר לבדוק מהר בגוגל, אבל כדור הארץ נכנס לדעתי כמה מיליוני פעמים בשמש, אני משער. אבל תכף המומחים שלנו בודקים, אני כבר רואה אותם. בינתיים, אם יש עוד מישהו שרוצה לשאול, יש לנו זמן לעוד איזה שאלה או שתיים. יובל, התשובה לשאלה שלך זה כאילו, אם ניקח את כדור, השאלה נניח אם אני לוקחת את כדור הארץ ואני שמה כמו מפה כזאת, אני מנסה לשים אחד ליד השני וגם למלא את זה כמו כדור, אז 1.3 מיליון כדור הארצים כאלה, שאני אכניס פנימה כמו גולות בתוך כדור גדול. לא הייתי רחוק. לא. איטל, מה את רוצה לשאול אותנו, איטל? כלום? אוקיי. רגע, יובל עוד פעם מצביע. כן, יובל? או שזו עוד הצבעה ממקומו? לא, רק רציתי להגיד שהבנתי. מצוין. תודה רבה. יש עוד שאלה מאוקסנה בצ'אט. ליאור בן 5 שואל, למה קר ככל שמתרחקים מכדור הארץ? טוב, כדור הארץ הוא מחמם בשתי דרכים, הוא גם פולט חום בעצמו, כי המרכז של כדור הארץ הוא חם מאוד, הוא לוהט, והוא גם קולט חום מהשמש, או קולט אור, האמת זה 3 דרכים, הוא גם פולט חום מעצמו, מהמרכז שלו, הוא גם קולט חום מהשמש ופולט אותה, והוא גם קולט קרינה אחרת, כמו אור מהשמש, והקרינת אור פוגעת בכל מיני דברים והופכת לחום, והחום הזה נפלט. אז על כדור הארץ חם מ3 סיבות, לא באופן שווה, מחלק מהם חם יותר ומחלק מהם חם פחות, אבל זה 3 הסיבות העיקריות שחם בגללם בכדור הארץ, וככל שאתה מתרחק מכדור הארץ אל החלל, בטח אם אתה לא מתקרב לשמש, אלא לחלל, בחלל יש ריק, אין כלום, אין חלקיקים שיכולים לפלוט חום, ולכן קר מאוד בחלל, ולכן ככל שאתה מתרחק מכדור הארץ, נהיה קר יותר, אלא אם כן, כמו שאמרתי, אתה מתקרב לשמש, או לכוכב לכת אחר שפולט חום.
חברים, נראה לי שנגמר לנו הזמן להיום. רגע, יש כאן משפחת כהנא, רציתם לשאול שאלה אחרונה? לא. אז נגמר לנו הזמן להיום. אני רוצה להודות לכם מאוד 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 שהצטרפתם אלינו, ואני רוצה להודות למומחים שלנו, דנה ומידד, שהיו איתנו שוב גם הפעם. תודה רבה רבה, ואנחנו נתראה, ותודה לפיני המדהים, ואנחנו נתראה... תודה לך, אייל. יאללה, בקטנה. אנחנו נתראה בפעם הבאה. חפשו אותנו גם ביוטיוב, יש את כל המפגשים הקודמים, ויש שם תשובות לשאלות אחרות, אז... נכון. אם משעמם לכם, במקום לראות טיק טוק, חפשו אותנו ביוטיוב. או הנה, יש לכם שאלה שאתם פתאום נזכרים, אז אולי כבר ענינו עליה קודם. נכון, חלל על הזמן ביוטיוב, ותמצאו את כל התוכניות הקודמות. ואת הפודקאסט של חלל על הזמן. ביי! ביי. ביי ביי.